אנחנו איתכם בתוכניתנו שוברים כלים, דוקטור מינה צמח. רוני, שלום. שלום מינה. ואנחנו נעסוק היום בנושא מאוד בכותרות, רגיש, בעולם כולו. זה הנושא של מנהיגותו של טראמפ בארצות הברית, מול צפון קוריאה, מול איראן, סכנות לגבי אפשרות לפריצת מלחמת עולם חדשה, חס וחלילה, שלישית, וכל מה שקשור לזה בעצם מכל הכיוונים. וכדי לקיים את הנושא, את הדיון הזה, אנחנו הזמנו לאולפן שתי נשים, דוקטור אמילי לנדאו, שהיא ראש תוכנית בקרת נשק במכון למחקרי ביטחון לאומי. נכון? שלום, כן. יפה. דייקנו. אני נזהר, מכון למחקרי ביטחון לאומי. בקרת נשק. ודוקטור הדס כהן, מהאוניברסיטה העברית והאוניברסיטה הפתוחה, שדוקטורט במדע המדינה, ושמכירה היטב את נושא ארצות הברית. אני חושב שאפילו בתוכניתנו היית פעם בנושא הזה של ארצות הברית, בהקשרים אחרים. ואנחנו נתחיל אולי ברשותכן, כמובן שנמצאת פה דוקטור מינה צמח, אני בכלל נמצא בין שלוש דוקטוריות. אתה במיעוט. אני במיעוט? מגדרי. אבל מאחר גם אשתי דוקטור, אז אני בכלל במיעוט גמור, גם בבית. אנחנו נעבור לשאלות מהסקר, וזה יכניס אותנו אולי באמת יותר לנושא בתוכנית, ומיד אחר כך ניתן לכם את האפשרות להביע את דעתכן. אנחנו שאלנו בשאלה הראשונה, האם לדעתך נשיא ארצות הברית יממש את איומיו, וינקוט צעדים כנגד איראן? אני מדבר על איראן, לא על צפון קוריאה. אנחנו רואים ש-39% חושבים שהוא יממש, ו-42% חושבים שהוא לא יממש. כלומר, יש פה... למרות השמחה הגדולה שהייתה בארץ אחרי... זה די מאוזן. שלא יממש או לא יוכל לממש? שלא יממש. עכשיו... זה יכול להיות קשור גם שלא יוכל, אבל שהתוצאה הסופית היא שהוא לא יממש. אנחנו שאלנו לגבי הקונגרס והסנאט אחר כך, אז זה קשור גם לשאלה אם הוא יכול לממש או לא יוכל לממש. אנחנו גם שאלנו, אם אכן ינקוט טראמפ בצעדים כנגד איראן, האם לדעתך מדינות אירופה, רוסיה וסין תצטרפנה אליו, אנגליה, צרפת, כל אלו שחתומים למעשה על ההסכם עם איראן. אנחנו רואים 21% חושבים שהן תצטרפנה, ו-63% חושבים שהן לא תצטרפנה. כלומר, הציבור די מבין. חכם. חכם, בדיוק ככה. אנחנו שאלנו גם, האם המדינות האחרות שלא תצטרפנה לצעדים שבהם תנקוט ארצות הברית, האם זה עלול לגרום לאיראנים להפר את ההסכם בעניין הנשק הגרעיני. 54% אומרים שהם יפרו, ו-22% אומרים שהם לא יפרו. כלומר, הרוב הגדול לא סומך על איראן, באופן בולט, וזה די טבעי. וגם לא על טראמפ. וגם לא כל כך על טראמפ, כן, על שניהם. ואני באמת רוצה לשאול אותך, דוקטור אמילי לנדאו, איך אתם רואים, איך את רואה, כי את לא יכולה לדבר בשם כל המכון למחקרי ביטחון לאומי, אבל איך את רואה באמת את ההתפתחויות בהקשר הזה, ואולי גם תגיעי בעקיפין לשאלה הצפון קוריאנית, כי זה גם קשור לטראמפ בצורה כזו, צורה אחרת. טוב, בבקשה. זו שאלה רחבה מאוד, מאוד גדולה, אני צריכה תתחילי לחשוב עם איראן, איך אני תתחילי עם איראן. מפרקת אותה. נכון, נגיע לצפון קוריאה. נגיע עוד לצפון קוריאה כן, אחר כך. אולי כן, אולי אחר כך. בסדר גמור. צפון קוריאה, נתחמם עם איראן. אוקיי. תראה, הממשל טראמפ, כבר שטראמפ נכנס לבית הלבן, היה מאוד ברור שיש לו גישה אחרת כלפי איראן וכלפי ההסכם. ואני עוקבת אחרי הנושא הזה מאז 2003, המסע ומתן שהתחיל עם האירופים, ולאחר מכן דרך סוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית, עד שהגיעו למסע ומתן האחרון עם מה שנקרא פי 5+1. וההסכם הזה, האמת, אם אנחנו בוחנים אותו היטב, הוא הסכם מאוד מאוד בעייתי. יש בו חורים, יש בו דברים שהם לא חד משמעיים. כל הנושא הזה של פיקוח במתקנים צבאיים הוא לא ברור. האיראנים אומרים שלעולם לא יכניסו פקחים.
לפי ההסכם מותר להם לעבוד על צנטרופוגות מתקדמות, להשאיר אורניום הרבה יותר מהר מאשר עם הצנטרופוגות שהם עובדים איתם. יש כאן בעיה גדולה של הסעיפים של שקיעת השמש, כלומר, אותן מגבלות לא מאוד רציניות שאיראן הסכימה להם, יפוג תוקפם בעוד 8-10 שנים. לכן הנשיא שהוא בחן את ההסכם הזה, אי אפשר להגיד שהוא סתם בא והגיע ואמר, זה היה של אובמה, לכן אני לא אוהב את זה ואני הולך לכיוון אחר. לא, יש פה בסיס מאוד מבוסס לחשוב שצריך לחזק לפחות את ההסכם הזה, אם לא להעיף אותו כמו שהוא אמר לפני שהוא נבחר. אני חושבת שכולם הבינו שזה לא היה מאוד רציני, שהוא יקרא את ההסכם ויזרוק כצעד ראשון. הממשל הזה גם מאמין שהסכם הגרעין הוא רק חלק אחד מהמדיניות הכוללת של ארצות הברית מול איראן. כלומר, בניגוד שוב לממשל אובמה, שניסה לעשות הבחנה מאוד ברורה בין התחום הגרעיני, שזה מטפלים דרך המסע ומתן וההסכם, לבין כל שאר הביטויים הלא משהו של איראן. כמו בדימן, בסוריה. כל הדברים האלה, ותוכנית הטילים והכל. אז ממשל אובמה אמר, תראו, יש את ההסכם, טיפלנו בזה, it's working, כן, ההסכם עובד, וכל השאר אף פעם לא אמרנו שנטפל בזה. ממשל טראמפ אמר, לא, ההסכם הזה הוא לא עובד, כי הוא הסכם בעייתי, והוא לא עוצר באמת את איראן, בטח לא לטווח הארוך, מלהגיע ליכולת גרעינית צבאית. מה גם שיש את כל היתר, ולכן אנחנו רואים את הגישה הזאת החדשה, שבאה לידי ביטוי בנאום שלו ביום שישי. אני רוצה לשאול אותך, דוקטור הדס כהן, אנחנו לא יודעים לאן מוביל המהלך של טראמפ בהקשר הזה של נשיא ארצות הברית, אבל יש אנשים שמתעורר אצלהם חשש, מפני שארצות הברית יכולה לריב עם איראן, יכול להיות שאנחנו נצטרף למריבה הזאת, ואז מי שיחטוף אותה, זה לא ארצות הברית, זה אנחנו, כי אנחנו קרובים לאיראן פה, והם יכולים לנקוט נגדנו בצעדים שונים, לרבות צעדים צבאיים, הם יושבים היום גם בסוריה, הם יושבים גם עם החיזבאללה בלבנון, יכולה להיות פה בעיה. השאלה, אם יש לנו מקום לחשש, או שאפשר לשבת בשקט ולסמוך על זה ששום דבר לא יקרה. טוב, זאת, רגע, התנאיה שלך הייתה, זה בתנאי שאנחנו נצטרף לאמריקאים עם... תראה, אנחנו עם האמריקאים, השאלה בעצם... כן, אבל אם אנחנו גם נעשה משהו... אם אנחנו גם נעשה משהו, בוודאי. אם אנחנו גם נעשה משהו, זו שאלה טובה שבאמת קטונתי מלהתיימר ולענות עליה, מכיוון שהעניין מאוד מאוד מורכב, ואם נחזור רק רגע למה שקרה בארצות הברית, ההסכם לא הולך להיות מופר כל כך מהר. מכיוון שמה שטראמפ עשה פה, זה איזושהי דרך ביניים. נכון, הוא מתנגד לו, הוא היה מבטל אותו, לו היה רוצה. אבל יש לו קונגרס שלא רוצה להסתבך עם עוד חקיקה מורכבת. ומה שטראמפ עשה עכשיו, הוא בעצם אמר, עלו כל 90 יום הנשיא צריך לאשרר מחדש את ההסכם. הוא אמר, אני לא מאשרר אותו. אני מעביר אותו לקונגרס. והקונגרס, אני מבקש שאתם תטפלו בו. אז עכשיו עולה השאלה, מה יקרה עוד 90 יום? הוא יאשרר, הוא לא יאשרר. ועכשיו זה בעצם נתון בידיו של סנאטור בשם קרוקר בארצות הברית, שהוא יושב ראש הוועדת החוץ של הסנאט. שדעתו על טראמפ, כפי שאני ראיתי לאחרונה, היא לא כל כך טובה. שהוא גנון, שבעצם מה שטראמפ הגיע לבית הלבן, הבית הלבן הפך לגנון, ושבעצם טראמפ מוביל למלחמת עולם שלישית. דעתו על טראמפ לא טובה בכלל. מנגד, הוא כן רוצה, והוא לא בעד לבטל את ההסכם לגמרי, הוא בעד להקפיא אותו כמושהו, ונוגע למה שאת אמרת, לבטל. הוא אחד המתנגדים הגדולים להסכם. הוא אחד המתנגדים הגדולים להסכם, אבל כרגע הוא מודע למצב הפוליטי בארצות הברית, ולזה שלא תהיה אפשרות לבטל אותו, מכיוון שהדבר האחרון שהרפובליקנים רוצים, זה להסתבך עוד פעם חקיקה שלא תעבור. אז מה באמת יהיה עם ההסכם הזה? מה אתם צופות שיהיה עם ההסכם הזה? תראי, ההסכם יישאר. ההסכם לא הולך להיות מבוטל. אני חושבת שהממשל שידר איזשהו איום, לא אל עבר איראן, אל עבר הקונגרס והשותפות האירופיות. והאמירה הייתה, אם אני לא אצליח לשתף פעולה, גם עם הקונגרס בחקיקה חדשה, וגם עם מדינות אירופה לנסות לחזק סעיפים בהסכם, גם העניין של הטילים הבליסטיים וההתנהלות האזורית של איראן, לא תהיה לי ברירה אלא לצאת מההסכם. אם הוא יממש את האיום הזה, אני מעריכה שזה לא יקרה, מכיוון שביטול ההסכם בשלב הזה, המאוד מאוחר, הוא פשוט לוז-לוז, מפסידים בכל המישורים.
ובמובן הזה אפשר להגיד, אולי אובמה דווקא הצליח. אובמה הצליח לסנדל את הממשל הזה, שמאוד קשה לו לשנות, באמת לבטל את ההסכם, לעשות משהו אחר, אבל לחזק אותו, אני חושבת שיש סיכוי לעשות את זה. ובהחלט צריך לעשות את זה. צריך להבין, נקודת ההתחלה, ההסכם מאוד בעייתי, זה נכון. אוקיי, ניתן להדס כהן להמשיך. הפסקנו אותך באמצע. כן, אז עכשיו... מה שקורה, איזושהי אופציה שיכולה לקרות, זה נניח ארצות הברית יפרוש מההסכם. החברות האירופאיות שהסכימו להסכם, לא עושות קולות של הולכות לפרוש, וההפך. אפילו רוסיה אמרה שזה יום עצוב, זה שארצות הברית אחרי הנאום של טראמפ, ובריטניה, צרפת וגרמניה יצאו בהצהרה משותפת, והם התריעו מפני פרישה מההסכם. ומה שייתכן שיקרה, זה שיהיו בעצם סחר, יהיה סחר בין המדינות הללו, ובין חברות ששייכות למדינות הללו, עם איראן. בעוד שארצות הברית בעצם תימנע מסחר, אז עכשיו המדינות האירופאיות האלה, כולל האיחוד האירופאי, יוצאים בחקיקה שנועדה להגן על החברות שכבר יש להם יחסים עסקיים עם איראן, על מנת למנוע מהן מלהפסיד כספים בעתיד. מכיוון שמה שקרה עכשיו, זה שיש לנו כאן יחסים עסקיים בין חברות בינלאומיות לבין איראן, איראן, ומה עושים מזה? מה עושים מהלוואות שאיראן קיבלה? הלו, עכשיו יש לנו כאן איזושהי התחייבויות כספיות, מי עומד, מי הולך לשאת בהפסדים הללו. ולכן כרגע לבוא ולבטל את ההסכם באופן חד משמעי, יכולות להיות לזה השלכות בינלאומיות מרחיקות לכת. אנחנו שאלנו גם בסקר, וזה אני מפנה בעיקר אלייך, דוקטור אמילי לנדאו, האם לדעתך הקונגרס והסנאט בארצות הברית יתמכו בהחלטה של טראמפ נגד איראן? ופה התוצאה היא מעניינת. 42% חושבים שיתמכו, ו-42% חושבים שלא יתמכו. איזון מלא, כמו שאומרים. עכשיו, זה במידה רבה, אני מניח שחלק גדול מהנשאלים, גם לא בקיאים בדיוק בקונגרס ובסנאט, ומה קורה שם. הם קוראים את התקשורת. אבל מה את חושבת, דוקטור לנדאו? תראה, יש ספק באמת, אם תהיה לו את התמיכה שהוא צריך, כדי באמת לשנות את החקיקה בכיוון שהוא רוצה. אנחנו נראה איזשהו מהלך עכשיו, שעובר לקונגרס, יהיו הרבה מאוד דיונים בנושאים האלה, וניסיונות לשכנע אנשי קונגרס, גם סנאטורים. קרוקר הוא נגד ההסכם. קורקר, הוא נגד ההסכם בגדול. הוא אחד האנשים שפעלו לחוקק חקיקה בעניין של סנקציות. אבל עכשיו הוא גם נגד טראמפ. עכשיו לא רק נגד ההסכם, הוא גם נגד טראמפ. תראו, בואו נודע על האמת, הממשל הזה הוא ממשל מאוד קונטרוורסלי, וזה פועל לרעתו. שוב, אני אומרת, הקייס של הממשל, כפי שבא לידי ביטוי בנאום של טראמפ, הוא קייס מאוד הגיוני. קשה למצוא שם בעיות בדברים שטראמפ אמר ביום שישי האחרון. הוא לא הביא הוכחות. זה אחת מהביקורות להפרות של ההסכם, וזאת אחת מהביקורות הכי חזקות. אני יכולה להידרש לנושא הזה של ההפרות. יש המון המון בלבול בדיונים בתקשורת בעניין של ההפרות. תראו. לא על סעיף ההפרות, אלא על הסעיף שזה לא מקיים את האינטרס הביטחוני של ארצות הברית. צריך להבחין, יש שם 4 סעיפים, הוא הפעיל את הסעיף של האינטרס הביטחוני של ארצות הברית, לא את העניין של ההפרות. בעניין ההפרות, ההפרות שהוא אמר אכן היו. הם פעמיים חצו את הקו של מאגר המים הכבדים שמותר להם. הם עושים כנראה דברים בהקשר של הצנטרפוגות המתקדמות שאסור להם לעשות. ואני אוסיף פה שאני כחוקרת עצמאית, שחוקרת את הנושא הזה מאוד מקרוב, לא יכולה להגיד בדיוק מה קורה בתחום של הצנטרפוגות המתקדמות, שהוא נושא מאוד מאוד חשוב, מכיוון שדוחות של סבא מאז יישום ההסכם, הם מאוד מאוד רזים, הם חסרים כל הנתונים שהיו לנו, האנשים מחוץ למערכת, שהיה לנו בעבר. כמו כן, הדיונים במסגרת אותה ועדה שמפקחת על ההסכם, הם דיונים סודיים, ולכן האמירה הזאת של טראמפ, שיש להניח שהממשל כן יש לו את המידע, זה מידע מאוד חשוב, הוא אומר שהם לא עומדים בציפיות אמריקאיות. אנחנו אגב שאלנו אז שאלה... אז יש כמה הפרות, אבל הם לא מג'וריות. דוקטור לנדאו, אנחנו שאלנו שאלה שהתשובה לה מחזקת בעצם את מה שאת אומרת. אנחנו שאלנו, הסיבה העיקרית לפעולות נגד ההסכם, זה דאגה לשלום העולם ושלום ארצות הברית וישראל, או העובדה שאת ההסכם עשה הנשיא אובמה. מה שקודם התייחס לזה, ואנחנו רואים 43% אומרים שזה דאגה לשלום העולם ושלום ישראל. ו-19%
36% שחוסדים בטראמפ, שהוא עושה את זה רק כי זה נגד אובמה. נכון, גם בארצות הברית חושדים פה. צריך קצת להתקדם. באמת, קצת מוגזר. אוקיי, אז נתקדם. שאלנו. לא, לא אתה. אנחנו שאלנו. אם אני יכולה להוסיף. בבקשה, דס. קשה לנתק. ברור שטראמפ מתנגד להסכם, ואני בטוחה שיש שם סיבות ש... בוא נגיד אם בדרך כלל, או הרבה פעמים טראמפ מתלהם, או אומר דברים לא מבוססים, אני חושבת שהפעם באמת יש הרבה היגיון ברצון שלו, בוא נגיד, למנוע מאיראן נשק גרעיני נקודה, בהיותה מעצמה או מדינה מסוכנת. אבל לא צריך לנתק ולא צריך לזלזל באינטרס שלו, או לא באינטרס, באג'נדה שלו, להפוך כמעט כל דבר את המורשת של אובמה. אנחנו רואים מה קרה בחוק הבריאות, שהוא לאחרונה... ביטל חלקים ממנו, את החלק, את הנתינת כספים לממשלות, על מנת שהוא תוכלנה לסבסד הממשלות המקומיות, הממשלות המקומיות, על מנת שתוכלנה לסבסד את הביטוחים הפרטיים, כך שזה דבר שעכשיו לא יודעים מה הולך לקרות בארצות הברית. חברות הביטוח כנראה הולכות להכפיל את המחירים שהם הולכים לקחת לביטוח לחודש, מאנשים פרטיים שלא, אין להם ביטוח דרך העבודה, מכיוון שמה שקרה כאן, טראמפ ביטל משהו ולא הוסיף משהו ולא משהו. יש פה משהו נגד אובמה, אבל במקרה זה גם מאוד מוצדק. אבל במקרה זה גם מאוד מוצדק. אנחנו שאלנו גם, מה דעתך על דבריו של הסנאטור, מה שדיברנו קודם, הסנאטור הרפובליקני קורקר, שטראמפ, קורקר, נכון? קורקר. קורקר, קורקר. אוקיי, קורקר. שטראמפ עלול להביא למלחמת עולם שלישית. ואנחנו רואים ש-42% חושבים שזה נכון, ו-32% חושבים שזה לא נכון. כלומר, יש דאגה אמיתית. כמה לא נכון? 32% לא נכון, ו-42% נכון. זה מה שבארץ מרגישים, זה לא נעשה בעולם כולו. והשאלה באמת, דוקטור הדס כהן, יש סכנה כזאת שהמדיניות שלו, ופה אנחנו מכניסים כבר גם את צפון קוריאה, זה כבר החוליה יותר אקוטית, האם יש חשש כזה שאנחנו נלך לקראת מלחמת עולם שלישית, חס וחלילה, אתם מכירים את המשחק צ'יקן? אתם יודעים מה זה? שרצים אחד מול השני ורואים למי יש אומץ להישאר. לדעתי זה מה שקורה עכשיו. גם לצפון קוריאה זה משרת הרבה אינטרסים, או אינטרסים פנימיים, להראות, לעשות קולות חזקים מול ארצות הברית. וטראמפ ללכת עכשיו ולהיכנס בדרום קוריאה בצורה כל כך לא מושכלת, צפון קוריאה, כן, ודאי, בצורה כל כך לא מושכלת ומתלהמת, ולבוא להגיד, the little rocket man, איש הטילים הקטן, כשמה הדברים האלה באים להשיג, זה לא ברור. אבל גם איש הטילים הקטן הזה, גם כן התנהג לא יפה כלפי טראמפ וכלפי ארצות הברית, זה גם את זה נשקור. אבל יש התנהלות דיפלומטית, ויש התנהלות שכמו שקורקר אמר, שכנראה שכשטראמפ צייץ את הציוץ הזה, הגננת האחראית לא הייתה בבית הלבן, והתכוון לאנשי הסגל שלו. ויש בזה הרבה מן האמת, מכיוון שצריך לחשוב, אוקיי, צריך לעשות מהלכים כאלה, צריך להגן על העולם הדמוקרטי מפני מדינות טוטליטריות שרוצות להשמיד אותו. אז עכשיו, אבל השאלה, מי מנהל את המלחמה הזאת? וכמה אנחנו סומכים עליו? ופה יש קולות בארצות הברית, כמו קורקר, וכמו אחרים, רבים ואחרים, שאומרים שהבעיה היא במנהיגות. הבעיה היא לא בהכרח באג'נדה. כמו שאמרנו שהיא אג'נדה צודקת בהרבה מהמקרים, אבל הבעיה היא איך מנהלים את זה, איך מגיעים לקבלת ההחלטות. למשל, אם נסתכל בפרישה מהסכם פריז, בעניין האקלים, זה דבר שהולך להטיל את העולם, יכול לעלות לכולנו, כולל בישראל, מחיר מאוד מאוד כבד, וטראמפ פשוט החליט שהוא יוצא מזה באופן חד צדדי. אז זה לא שאנחנו מדברים, רואים, מסתכלים פה ואומרים, המנהיגות הזאת, אנחנו סומכים עליה, את כל ההחלטות הוא מקבל בצורה מושכלת, יש שם אג'נדה שהיא לא תמיד הכי ברורה. זאת אומרת, יש חשש שזה יהיה איזה דוקטור סטרנג'לאב כזה? תראו... אני רואה שאת לא כל כך מסכימה, דוקטור אמילי, עם הדס. אני לא רוצה להיות במקום הזה של מגינה לנשיא טראמפ. הוא מאוד קונטרוורסלי, הוא מאוד בעייתי בהמון המון הקשרים, ולא צריך להפוך אותו למה שהוא לא. יחד עם זאת, יש גם הרבה טראמפ באשינג, שהוא לא לגיטימי. למשל, הנושא של נאטו, שהוא בא בטענות לחברות אחרות של נאטו, שהן צריכות לשלם את ה-2% מתקציב הביטחון שלהם. הוא צדק לגמרי. הם לא משלמות, הם נורא התרגזו על טראמפ, מה פתאום הוא דורש שהם ישלמו מה שהם התחייבו לשלם. וכן, אנחנו צריכים באמת להסתכל על הדברים בצורה, אני חושבת, מאוד מפוקחת. לא לקחת, כל העניין של טראמפ, האיומים שלו כלפי צפון קוריאה,
אני תראיינתי על זה בלי סוף שזה קרה, אבל תקשיבו, ביולי קרה דבר, הצפון קוריאנים הראו שיש להם יכולת לשגר טיל בליסטי בין יבשתי ולפגוע בשטחה של ארצות הברית. זה game changer, אוקיי? זה שינוי המצב. ההתבטאויות החריפות ההרתעתיות של גם טראמפ, אבל גם מאטיס, זה שכולם מעריכים שהוא הרבה יותר שקול מטראמפ, שר ההגנה, כדי להרתיע את צפון קוריאה מלחשוב בכלל לפגוע בשטחה של ארצות הברית עם טיל גרעיני. ולכן אני אומרת, אל תשכחו את הקונטקסט. הקונטקסט התחיל מצפון קוריאה, זאת מדינה, היא נחושה, זאת אומרת, היא כבר מדינה גרעינית, היא נחושה לפתח את היכולת באמת לפגוע בשטחה של ארצות הברית עם טילים גרעיני. היא מאוד מסוכנת, כל האמירות, ה-fire and fury, ומאטיס אמר דברים יותר קשים, אבל כולם נותנים לו free pass, זה נועד כדי לשדר למנהיג צפון קוריאה, אל תחשוב אפילו על פגיעה בשטחה של ארצות הברית, לזה זה נועד. עכשיו, אנשים הרבה במדיה, בדבייט הרחב, לקחו את הדברים האלה, וכבר באמת מוציאים את הדברים מחוץ להקשרם. נכון, אנחנו בשלב של אסקלציה מסוימת. מה קרה במלחמה הקרה? כאשר התברר שגם לברית המועצות יש נשק גרעיני. אין, זה לא מפתיע שיש שלב כזה של חילופי איומים, הגיעו למצב של מד, וכל צד בעצם עם 30,000 ראשי חץ גרעיניים, מאיימים כל אחד על השני, כן, מגיעים לזה, ואז לאט, לאט, מנסים להוריד את המתיחות. יש לנו שני מנהיגים שהם באמת קצת פזיזים ומפחידים. אנחנו לא במצב יציב כרגע, אבל בין זה לבין תסריטים של סוף העולם, ואני מאמינה שקים ג'ונג און יורתע מלשגר נשק גרעיני לשטחה של ארצות הברית, וזאת הכוונה של ממשל בוש כרגע עם האיומים ההרתעתיים. אם הוא יעשה את זה, אם הוא יעשה את זה כלפי דרום קוריאה או כלפי יפן, שהוא כבר שולח אליהם טילים ופצצות. שאלה מאוד יפה, והדרום קוריאנים והיפנים לא באמת שאלה נכונה, מכיוון ש... מהרגע שיש את צפון קוריאה יכולת לפגוע בשטחה של ארצות הברית, החשש שלהם הוא דווקא מברית, חוזק ברית ההגנה שלהם עם ארצות הברית, כי האם ארצות הברית תסתכן בהגנה על דרום קוריאה ואו על יפן, כאשר שיקגו בטווח הטילים של צפון קוריאה? לכן נכנסנו לשלב חדש, זה made in North Korea, זה צפון קוריאה, היא הבעיה כאן, ממשל טראמפ הוא המגיב, ואם השלב הזה שהגיעו אליו ביולי היה מגיע כשאובמה היה נשיא, אני מניחה שהיינו שומעים רטוריקה די דומה. הוא היה משתמש במילים הרבה יותר יפות וניסוחים הרבה יותר מלוטשים, אבל איום הרתעתי היה מחויב המציאות. אני רוצה לשאול אותך, דוקטור הדס כהן. את דיברת קודם על שתי מכוניות שנוסעות אחת מול השנייה במהירות, כדי להרתיע אחת את השנייה, או כדי... הבעיה היא שהמכוניות האלה יכולות גם להתנגש. השאלה אם במקרים כאלה לא צריך ליצור אמירות ורבליות שהן תרטנה את הצד השני מלחמם את האווירה. כי תראה, ניסה טילרסון, מזכיר המדינה, היה בסין, והתחיל להגיד משהו שם שהוא יוצר ערוץ דיבור, תקשורת, עם צפון קוריאה. נכון. ומיד הנשיא הכחיש את זה ואמר, אין ערוץ כזה ולא יהיה ערוץ כזה. השאלה, מה קורה פה? איפה ההיגיון? נשמעו המון ביקורות, המון ביקורות בארצות הברית נשמעו על טראמפ, על זה שבעצם הוא מסרס את טילרסון בפומבי, מכיוון שמה שטילרסון ניסה להשיג בסין, זה שסין עצמה תטיל סנקציות על צפון קוריאה, ובעצם ברגע שטראמפ בא וצייץ בצורה כזאת, אז הסינים לא מוכנים להטיל לחץ. עכשיו, אז יש פה, יש, אני... ומה אני... המניעה של טראמפ בעניין הזה? בואי תגני עליו. לא, אני באמת לא רוצה להיות במקום צוחקת, של המגנה. אני צוחקת, אני אמשיך את הדס. מה המניעה שלו? לפגוע בטיל, מה זה לפגוע בטיל? מה באמת המניע של יש טראמפ? המון, א', יש המון מאבקי כוחות בהנהגה של טראמפ, וזה אנחנו רואים, כמו בהנהגים, במי שנמצא מסביב לטראמפ, וזה אנחנו רואים בכל עריפת הראשים, והפיתורים המתמידים שקורים שם, ובחוסר היציבות באופן כללי. ומלבד זאת, אני לא יודעת, אני הלוואי והייתי כל כך סומכת על טראמפ, שהוא כזה מנהיג, אני חושבת שהוא מנוהל בחלקו הרבה על ידי אגו, הוא ריאקטיבי, הוא מגיב בצורה לא תמיד מסוננת, ומי יודע?
מי יודע מה, אנחנו רואים את כל ההשתלחויות שלו, ראינו את זה גם על הילרי קלינטון, ראינו גם על אובמה. הדס, יש לך ויזה לארצות הברית? כי אלוהינו לקחת לך אותה. יש לי אזרחות אמריקאית. אז את משוריינת, זה בסדר. אם היית אחד הנדגמים, אחד המרויינים בשאלה הזאת, אם זה עלול להביא למלחמת עולם או לא, מה היית עונה? לא, אני לא חושבת שמלחמת עולם תגיע כל כך מהר. אני חושבת שאחד מהדברים הנהדרים בארצות הברית זה שיש שם באמת מערכת מסביב לנשיא שמאוד מרגיעה, לא מרגיעה, אלא מאוד מנטרת את מה שקורה שם, ומרגיעה, את עושה די-אסקלציה, כאשר הנשיא עצמו מגיע לאסקלציה, או שואף לשם. אז כן. טוב, אז אני שמח שזה הטון, הוא קצת יותר אופטימי לקראת סיום התוכנית, מפני שאנחנו לא הרגשנו, היה כל כך מעניין שאנחנו כבר הגענו לקראת סיום התוכנית, ואני באמת רוצה לסיום לשאול את שתיכן, הנשיא טראמפ דיבר גם על פעולה נגד משמרות המהפכה באיראן, ואתן חושבות שפעילות כזאת נגד משמרות המהפכה, שהן חלק מהשלטון באיראן, יכולה באמת לגרור לבעיה, או שאולי צריך היה להגיד את זה וצריך לעשות את זה? מי אתה רוצה? את בתור ההגנה על טראמפ. דווקא בנושא של, זה לא לפעול נגד משמרות המהפכה, אלא הוא מטיל סנקציות על אנשים שקשורים למשמרות המהפכה. להגדיר אותם כארגון טרור. דווקא, כן. לא, הם עצרו לפני הדזגנציה הזאת. אבל קיצור נמרץ, כי זמננו פשוט... דווקא לגבי הצעד הזה הייתה הרבה יותר הסכמה מבחינת התגובות שהיו. וזה המגרש שגם טראמפ יכול לפעול לבד ללא השותפות. גם דוקטור הדס כהן מסכימה לזה, אני מבין. אז בהסכמה נפלאה זו, אנחנו הגענו לסיומה של התוכנית. קצת הרגיעו אותם. נרגענו קצת. אני רוצה להודות לך, דוקטור מינה צמח, על הסקרים ועל ההנחיה, ולהודות לכן, דוקטור הדס כהן ודוקטור אמילי לנדאו, על ההשתתפות. ואנחנו נתראה בתוכניתנו הבאה, שוברים כלים, בשבוע הבא. תודה רבה לכם, לצופים בבית. We'll be right back.